הלאה, שומרים, שומרים! הלאה, סגירה! אין, אין לו! טוב לו! יאללה, הלאה! בוט, בוט! צא, צא, נו, צא, שומר לך נמוך, צא איתו, צא איתו! ביי, ביי, ביי! הם קרים עוד. מדהים. אין לו, יופי! אוי, אוי, אוי. ריבר, חבר'ה, ריבר, איפה הריבר? קרוב, קרוב. יופי. טוב. אין לו, אין לו, אין לו. הלאה, הלאה. שני, שני. אולי, זה שוב לראי עולם, אבל... אוי, נשמע. יפה, טוב מאוד, טוב מאוד. טוב רעננה, הלאה רעננה. יופי, יופי, בפנים. מה קרה? קח אותו, קח אותו. קח אותו, קח אותו לסל. יופי, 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 זה בעיה, אני לא יכול לדבר, תשמעו אותי. אוי, אוי, אוי. פאול! טוב, טוב, טוב! יופי, יופי, עמי! רק לאט, שים את שניהם. גיבי לפרוש ברצפה. הלאה, הלאה, עמי. קליות, קליות! לא, שכח שקליות. קליות, קליות! קליות! למה להרים ראש? קריאה טובה. טוב היה, טוב היה, עמי. הולכים בפנים. הלאה, אלמוג, גלבוע, קדימה. חזק, חזק, נו. קח את זה! קח! טוב מאוד, יפה! הלאה, שומרים! שומרים! הלאה, סער, יודבטו. כן, זה קרה. איפה הריבר? קרה בקרה. כולי ובאת גם על זה. עזרה, עזרה. על הראש, מתחכן. שמאל, שמאל, כן. יופי, אי. צייטו, צייטו, צייטו! להשתחרר, להשתחרר! קח אותו! קח אותו כבר! לא, אז רוב, רוב! טוב, טוב, אלמוג, הלאה, טוב, טוב, הלאה, חזק, חזק, אלמוג, קדימה! איזה לקפוץ כולם על ריבה עכשיו? הלאה, רעננה! ריבה לך. חזק, מהר, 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 קורה! אין, אין, אין לו! אוי, שומרים! אוי, ודוי! שומרים! אין חזק! להתעורר, להתעורר, להתעורר! אוי, 13! לקבל כדור, לעזור! יופי! עולם!
מה זה? מיסר! הגנה, חזק, לא עובר. בראבו, בראבו הגנה. בוח שלנו, בחיים לא. אתה לא רואה את זה דרך אגב. צא, צא איתו, נועם, צא איתו. צא איתו. קח אותו לסער. יופי! יופי, אלמוג! טוב, אלמוג! איזה עבירה זאת? זריקות, לא? לא, לא. מביא, כבר. חזק בהגנה! ריבאונד! ריבאונד! טוב מאוד!
לפניו, לפניו.
אין לו, לא צאנתי. יופי. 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 עוד שלושה? יאללה קדימה רעננה, קדימה! הלאה, לא קרה כלום, רעננה, קדימה! יאללה, צ'קרה נפתחה, קדימה! יאללה, עוד אחד. יאללה, להשתיק אותם, קדימה. כל זה הגנה. כל זה הגנה. קח לו. יאללה, לתת הגנה חזק, אלמוג, קדימה. ריבאונד. יופי, יופי, שלנו, שלנו. יופי, יפה. יפה. על הרעננה, על הרעננה. זה חזק בהגנה. על הרעננה. על הרעננה. קוף, רגע, קוף. צעדי! מה זה? טוב, אין צעד! מדהים, הוא לא קורה. אין צעד! אין צעדים. לא נורא, לא נורא רעננה, קדימה, תספק! היי, מה זה? הוא הולך כל הזמן. עושים עליך, הוא הולך עם צעדים. טוב, הלאה, טוב אלמוג, הלאה. זה מביא לך איזה גופי אלמוג, הלאה. פתאום אליך, כדור. תסתכל על הרגל. אתה עושה את המשחק כל הזמן. הלאה, יופי אלמוג, קדימה. הלכם הנקודות. שורף, הוא צריך לעצור. הלאה, כאב. טוב, אז תתקרב לכדור, הוא לא יכול לתת בעבר. בשקט. יופי. יאללה, שומרים! שומרים! לתת הגנה, חבר'ה! הגנה, הגנה! הגנה, אלמוג! יותר חזק! עוד פעם, הוא הולך! תראה איך הוא הולך עם הכדור! הוא מרים רגליים! מה? הוא יצא, הוא יצא. זה הזמן שלנו, אחרי. עכשיו זה הזמן של ההגנה. עכשיו זה הזמן, אין זמן אחר. תעצור!
היי, מה זה? נו, באמת, שימשוך לו את הראש. חבר'י, לא לבד, נשחק ביחד, ביחד. יאללה, יאללה. יופי. גדול! הלאה, זה עוד פעם, נשמור! נשמור, הגנה, הגנה! נשמור, נשמור, לתת הגנה! הלאה, נשמור, חבר'ה, אין לה! נשמור, נשמור, אין לה! קדימה! לא עובר, הוא לא עובר! טוב מאוד, לא עובר! לא יכול להיות, לא יכול להיות! ריבו! יש! גדול, גדול! יופי! יפה! זה לא יפה. זה הזמן! יאללה, תשמע! יופי, שלך! מה אתם חייבים לשים? אחד מעונשים. יאללה, מה זה? טוב מאוד! יופי, יופי הגנה! יאללה, לא, רוצו, רוצו, קדימה! יאללה, רואי! אחד, אחד ושני. יופי! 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 רגע, רגע, חיוך, חיוך. הלאה, הגנה, זה הזמן. הגנים את המוח ולשמור. שומר שלך. שר, שמור עליו. שמור! אין לו, תזהרו לשלוש. קדים! יופי, שלך, לא גדול! לאט, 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 אני לא רואה כלום. שגע אותי, אני לא רואה כלום. לאט, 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 לא, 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 לא. בוא, בוא, אתה מסתיר לנו, בוא! לא יכול להיות. שח את זה! יש! זה הבעיה. אמרתי לך זה בעיה. צריך לדחוף אותו החוצה. תוציא אותו החוצה! רגע, רגע, הוא דורך על הקו! הוא דורך על הקו! הוא דורך על הקו! מה, אני רואה מפה? שום דבר. יופי! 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 גנה! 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 אין לו! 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 לא יכול להיות. יופי! יופי! עד הסוף. תיכנס! יופי! יופי! הגנה, הגנה, רוצו! בוא, בוא, אתה מספיק לנו, בוא, בוא! בוא, בוא, אין לו, יופי, אמי! יופי! כל הכבוד!
Yes! Yes! מה זה? מה זה? אבל כדור באאוט! שתי שניות, חבר'ה! שתי שניות! הוא לא עוצר זמן! איך יכול להיות? יופי! מי שומר? כל הכבוד, שומר! תנו לה! כבר עשית פה! מי קופץ? אין עליך! אין לך! יאללה, יאללה, רעננה, יאללה, קדימה! ניקוד! תן את האישה! תן לו! לא! תודה רבה לכם. לאט, להתרכז, לאט. עוד פעם מתחילים רבע כזה, יאללה. מה זה שופט במגרש? אם הייתי יודע שזה ג'ודו, הייתי אומר לרותם. יופי! יופי! טוב, רותם! צד שלנו? יופי! יש רק כמה בלי סוכר. אלבוק, שמירה! שמירה! שמור! לא לתת! לא לתת! כך ריבר! לא משנה, לא משנה, להמשיך! תודה, תודה. זה פה פה פרוי!
מדי, נועם. שומר רחוק מאוד. זה קרוב, זה קרוב הבא. תורידו אותם. תורידו אותם. הלאה, להוריד אותם. זה קרוב. טוב, יופי, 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 יופי. זה לא רציני. הלאה, שומרים. שומרים, לא קרה שום דבר. איזה יופי. יופי, אלמוג. לא, לא, לא. לא, לא. עוד פאולים. הולכת עם הראש לקיר. יאללה, הגנה עכשיו. לשמור צמוד, לשמור צמוד. לא לעשות פאול. לא תת לו לקלוע. עם הידיים. קח את זה! קח את זה! פאול! עשה סל! איי איי איי, חדש! שעון חדש! שעון! שעון! מה זה? שעון חדש! אתה גם מקודם בטבן! הלאה, שמור, שמור! שמור! אין שעון! הלאה, שומרים, לא חשוב, בסדר. הלאה, שומרים! שומרים! אל תעשה לי שקט, אני אסתק בטלפון! למה אתה בטלפון? מה זה? למה אתם לא שומרים? מה זה הולך פה? עד הסוף, לאט. טוב, טוב, טוב. פאול. איי, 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 יפה. חבר'ה, בהגנה חזק.
צעדים, מה זה? הוא טייל עם הכדור, נו, בחייכם. צעדים, שמונה פעמים הוא עושה כבר. זה הכל, יופי, יופי. פאול! איי, איי, איי. לא משנה, היה יפה. יופי, התקפה. להמשיך בהגנה החזקה. יופי רואי, יופי, יופי, יופי! כל הכבוד! על ההגנה עכשיו! לעזור איתו! יופי! יופי, יופי! טוב, כל הכבוד! מה זה, מה זה? למה ככה? מה קרה? מה קרה? יופי רעננה, תחקור רגוע, תחקור רגוע, זה שלכם. זה חשוב עכשיו סן, צריך סן. Go.
לקחתם ריבאונד? לעזור בריבאונד! טוב! יאללה רעננה, יאללה! אפ, אפ, פיקו! חזק, בלי עבירה, בלי עבירה! אפ, פיקו!